שתי צפרדעים מתעסקות בעניינן בביצה, כשלפתע, וואם, הן נחטפות. הן מתעוררות במטבח שבויות של שף אכזר. הוא מרתיח סיר מים וזורק פנימה את אחת הצפרדעים. אבל היא לא מסכימה לכך. ברגע שרגליה נוגעות במים הרותחים, היא קופצת מהחלון. השף ממלא את הסיר, אבל הפעם הוא לא מדליק את האש. הוא מכניס את הצפרדע השנייה פנימה, והצפרדע הזו מסכימה לכך. השף מדליק את האש ממש חלש, וטמפרטורת המים עולה באיטיות. כל כך לאט שהצפרדע לא שמה לב. למעשה, היא נהנית במים החמימים. רק כשהמים מתחילים לבעבע, הצפרדע מבינה. הלך עליה. מה שמצחיק הוא שהמשל הזה שגוי מדעית, עבור צפרדעים. במציאות, צפרדע תזהה מים שמתחממים באיטיות ותזנק למפתחים. בני אדם, לעומת זאת, הם סיפור אחר. אנחנו ממש בסדר עם לשבת בסיר ולהעלות את הטמפרטורה באיטיות, כשכל הזמן אנחנו מתעקשים שזו לא היד שלנו על החוגה. אנחנו מתווכחים אם לפתוח במד החום ומפקפקים. אפילו אם הם צודקים, האם זה בכלל משנה? זה משנה. משנת 1850 ממוצע הטמפרטורות העולמי עלה במעלה אחת. זה אולי לא נשמע הרבה, אבל זה כן. למה? כי מעלה אחת זה הממוצע. מקומות רבים כבר התחממו הרבה יותר מזה. כמה מקומות באזור הארקטי התחממו כבר ב4 מעלות. אם ממוצע הטמפרטורות העולמי יעלה בעוד מעלה, הלילות הקרים ביותר באזור הארקטי אולי יהיו חמים יותר ב10 מעלות. הימים החמים ביותר במומביי יהיו חמים ב5 מעלות. אז איך הגענו למצב הזה? כמעט כל מה שמאפשר את החיים המודרניים מבוסס על דלקים מאובנים. פחם, נפט וגז עשירים בפחמן מחומר אורגני עתיק. כשאנחנו שורפים דלקים מאובנים, אנחנו משחררים פחמן דו-חמצני שמצטבר באטמוספירה. שם הוא נשאר מאות או אלפי שנים, מה שמאפשר לחום להיכנס, אבל לא לצאת. החום נכנס מקרני השמש, שעוברות דרך האטמוספירה לכדור הארץ, שם הן נספגות ומחממות את הכל. עצמים חמים מפיצים קרינה אינפרה-אדומה, שאמורה לעבור חזרה לחלל, כי רוב הגזים האטמוספיריים לא קולטים אותה. אבל גזי חממה, פחמן דו-חמצני ומתאן כן קולטים גלי אינפרה-אדום. אז כשאנחנו מוסיפים עוד מהגזים האלה לאטמוספירה, פחות חום מגיע לחלל, וכדור הארץ שלנו מתחמם. אם נמשיך לפלוט גזי חממה בקצב הנוכחי, מדענים חוזים שעד שנת 2100 הטמפרטורה תעלה ב4 מעלות בהשוואה למה שהיה לפני המהפכה התעשייתית. הן זיהו סף התחממות של 1.5 מעלות, שזה חצי מעלה יותר ממה שיש היום, בתור הסף של שינוי האקלים שיוביל להשפעות שליליות חמורות. כדי שלא נעבור את הסף הזה, אנחנו צריכים להוריד את פליטות גזי החממה שלנו לאפס, מהר ככל הניתן. או עדיף אפילו להוריד את הפליטות שלנו למה שנקרא אפס פליטות נטו, מה שאומר שאולי עדיין נשחרר גזי חממה לאטמוספירה, אבל נוציא ממנה את אותה הכמות ששחררנו. זה לא אומר שאפשר פשוט להמשיך לפלוט ולהרחיק את כל הפחמן הזה. לא נוכל להמשיך עם הפליטות שלנו בשיטות טבעיות, ופתרונות טכנולוגיים יהיו יקרים מאוד, וידרשו כמויות אדירות של אחסון לעד. במקום זאת, בזמן שנעבור מפחם, נפט וגז טבעי לאנרגיה ודלקים נקיים, תהליך שיקח זמן, נוכל להפחית את הנזק על ידי הסרת פחמן מהאטמוספירה. אנחנו לא יכולים לקפוץ מהסיר שבמשל, אבל אנחנו כן יכולים לעשות משהו שהצפרדעים לא יכולות לעשות. לשלוח את היד ולהוריד את החום. הירשמו לערוץ הזה ואל תפספסו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.